סרטון, לא שלא יראו, של משחק יריות חדש שאני ואליאב מנסים, ועכשיו התחלנו אותו כי... אליאב די מכיר את זה. אני די מכיר את זה, אליאב לא כל כך. אני אף פעם משחקתי בזה. אני כן, כי אני אוהב את זה. תקשיבו, אתם עושים ככה, ואז מכוונים על מישהו ואתם אפילו לא צריכים ללחוץ על היחיד. אתם רק פשוט מכוונים עליו, ואז פשוט... אז תגיד להם איך קוראים למשחק. למשחק קוראים הייפר שוט באנגלית, וזה משחק מטורף שאני משחק אותו כל הזמן. ויש גם שיפוי עצמי וקפיצה ומלא דברים שווים. ואפשר להשיג בזה גם סקינים ודברים. הבנתם? עכשיו ניצחנו, קיבלנו טבע. אלי, הבטח אותה, תלחץ. הופה. מה יוצא? אני אומר יצא לava. צדקתי? לא. למה? חברים, תנו לייק וסאב. וממשיכים בסרטון. ממשיכים. אנשים מנסים להיכנס, אבל הם לא יודעים שאני פרו במשחק הזה. טוב, באמת, אנחנו נדעות של אליה. לא, זה סבבה. מה? סתם נראה. הוא חושב שהוא יכול להתחמק ממני האיש הזה. עושים קצת חיים. נראה זה גדול. מה זה הקפיצה? זה לא... אנחנו תקועים. טילים! אנחנו צריכים לראות עליו לפני שהוא יהרוג אותנו. מהר. עם אקדח ואני רובה. רואים שהבן אדם הזה רק התחיל משחק. כן, אנחנו מלכים. תראו, 2 על 1. עלינו לרמה שנייה. רק התחלנו את המשחק, פעם ראשונה. שצריך בטאבלט שלו. 4 על 1. איפה הוא? מהירות. זה קבוצה שלמה על 1. יואו, חברים. היינו ממש קרובים לניצחון והיינו ממש טובים, וזה היה טים שלם על 1. אז יאללה, בוא נגמור את הסרטון.